מחר בבוקר אנחנו נוסעים לחו"ל. מה זה חו"ל? נוסעים לצודגי טונה באגם ויקטוריה. איפה זה בכלל אגם ויקטוריה? אין לי מושג. ומי בכלל רוצה לצודגי טונות? מה, לא דגים אותם? הייתי כבר מעדיפה טיול בשבט הקניבלים במרכז אפריקה. מה בסך הכל ביקשתי לבת מצווה שלי? טיול משפחתי? מה קרה לאירופה הקלאסית? לפיורדים בשוודיה? הגרנד קנן בארצות הברית? אז מה אם יש מבצע משפחתי בעיר אוקראינה? מאיה, בואי לעזור לי, חייבים לצאת מוקדם, עירית ביקשה ממני כמה דברים מהדיוטי פרי. מאיה! לא עכשיו, אמא, אני רואה סרט. אני לא מאמינה, שוב שכחו אותי בבית? לא נמאס לך? לא, אני מופתעת כל פעם מחדש כמה הורים יכולים להיות חסרי אחריות. בושה וחרפה, ככה הורים שוכחים את הילד שלהם? מתוקה, זה רק סרט, אין דברים כאלו במציאות. מאיה, תדעי שאני אוהבת אותך, התבגרתי, ואני לא אעצבן אותך יותר, ואני רוצה שנהיה חברות הכי טובות. תודה מיכלי, באמת שמתי לב שהתבגרת. טוב, אני גמרתי לאכול, אני הולכת לארוז. מה זה, מיכלי? מי עשה את זה? זה לא אני, מאיה ישבה שם. מאיה! מה עשיתי? איזה כיף, טיולה גם ויקטוריה. זו המזוודה שלי! מה קורה כאן? בר הפכה לי את המזוודה ואומרת שהיא שלה. מאיה, אולי תריבי גם עם שחר ויהיה יום מושלם? אוף! אוי, שחר, את יודעת שאמא לא מרשה לצייר בסלון. עד גיל 3 פוטר. תפסיקי לקשקש, אני אעזור לך לאסוף את הצבעים ואצייר איתך בחדר. מאיה, מה זה? אבל אמא! מאיה, את בת 3? אני בת 3! אז כמו שהבנתם, זו המשפחה שלי. 3 אחיות מקסימות שאי אפשר איתם ואי אפשר בלעדיהם. אמא אחת שמנהלת הכל. ואבא, חכו, עוד לא ראיתם את אבא. חכו, אתם חייבים לראות את אבא. טוב, הסרט עדיין לא נגמר. הלו? מה העניינים? לשחק על כדורסל? עכשיו? לא יודעת אם ירשו לי, מחר אני צריכה לקום מוקדם. טוב, שנייה, אני אשאל את אמא. סליחה, את אבא כמובן. אבא, אני יכולה ללכת לשחק כדורסל? בשמחה. אבא, אתה יכול לבוא לשפוט במשחק? ביי ביי. אני רואה שאתם מסתדרים מצוין, אני הולך להמשיך לארוז, לא לחזור אחרי 10, בסדר? אלעד, תכוון שעון ל6, חייבים לצאת בזמן. מקווה שלא שכחתי שום דבר. תודה! הופה! עדי! עונה! יאללה, קדימה נוח. היי, מאיה, מה נשמע? בסדר. מה השעה? עכשיו 10:15. אוי, אני חייבת לרוץ הביתה. ביי.
דקות. אלעד, קום מהר, מהר. מאיה, מיכל, ענבר, שחר, לקום מהר. מה את צועקת כבר? עשית אותי חייש באוזן אחת. אנחנו עם פיג'מות. אוש. אבא, אמא, מתי יוצאים היום? אבא, אמא. אבא, אמא, איפה מאיה? מאיה! הם שכחו אותי. הם פשוט שכחו אותי. הם שכחו אותי. לילה טוב אמא, לילה טוב אבא, לילה טוב מיכל, לילה טוב ענבר, לילה טוב שחר, בכל מקום שתהיו. מאיה. מאיה, מהר. מתוקה. הטיסה יוצאת. אז מאחלים לה שייסע. התגעגעתי עליכם. בסוף אין כמו משפחה. אז כמו שאמרתי, עוד יום שיקרתי בבית משפחת ניסן. עוד יום שיקרתי במשפחה שלי, כי אין כמו משפחה. תודה שבאתם לשמוח בשמחתי, כי אני לא שכחתי אתכם בבית. Maya,